אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, שבת הזאת, שבת שבתוך תשעת הימים, שבת חזון, על שם ההפטרה חזון ישעיהו בן אמוץ, והתחלנו ספר חדש, ספר דברים, ספר של תוכחה, בו מוכיח משה רבנו את עם ישראל על כל מה שעברו במשך כל 40 שנה עם משה רבנו. וזו תוכחה גדולה אלינו, כולנו. הוא לא הוכיח את הדור שלו רק, הוא מוכיח לכל הדורות כולם. חזון ישעיהו בן אמוץ שעומד וצועק גם כן, ואומר, ידע שור קונהו וחמור יבוס ועליו ישראל, הוא ידע מי לא התבונן, הוא לא מדבר על הדור שלו רק. הנבואה שנכתבה, היא נכתבה לדורי דורות. ולכן רבותיי, אנחנו צריכים להתעורר ולשאול באמת, אם ידע שור קונהו וחמור יבוס ועליו, איך יכול להיות שישראל לא ידע? אבל הנביא עונה, עמי לא התבונן. כשלא מתבוננים, אז לא יודעים. למה לא ידעו ולהבינו? בחשיכה הייתה לך, הולכים בחושך. מה זה חושך? באדם שהולך בלי תורה, זה חושך. תורה, כנראה מצווה ותורה אור. התורה מהירה את דרכו של האדם, את עיניו של האדם. כשאדם לומד תורה, אז הוא מתבונן. אבל אם לא, אז עמי לא התבונן. ותראו מה קורה במדינה שלנו, תראו מה קורה. מה קורה מסביבנו. יכול לשמוע דברים שתסמר לשנה, שרת אנוש, ואתה לא מבין איך, באיזה צורה אנשים חושבים. אבל זו התשובה, לא חושבים. אין מחשבה. אדם שאין לו תורה, שאין לו התבוננות, אין לו מחשבה. הוא לא חושב. הוא פשוט עובד לפי אמוציות, לפי רגשות, לפי מה שנוח לו, מה שטוב לו. הוא משוחד, אז הוא הולך לכיוון מסוים. קוראים לזה היום? פוליטי. תקרא לזה איך שאתה רוצה. אבל אין מחשבה. מחשבה אמיתית זה כשהאדם מתנער מכל הרצונות שלו, מכל הנגיעות שלו, הוא חושב נקודתית נטו רק על, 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 על העניין הנשאל, בלי שום נגיעות אישיות ובלי שום רצונות עצמיים, בלי שום שוחד, יש לו קו ישר. זה משה רבנו, זה יהושע בן נון, זה גדולי הדורות. אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחר 40 שנה, למה? מה יש לדעת של הרב? למה יש לו דעת ולי אין דעת? כן. יש לו דעת תורה, אז הוא רואה למרחק. אתה קצר ראייה, אז אתה רואה פחות. מגדל עוז שם השם הוא בירוץ צדיק ונשגב. מה זה מגדל עוז? מהמגדל רואים למרחקים. מי שנמצא למטה כל הזמן שואל שאלות. נו, מתי, נו, איך? זה שנמצא למעלה רואה הכל, רואה למרחקים. צדיקים רואים למרחקים. ובשביל זה הראייה שלהם היא אחרת. לכן שאנחנו מציינים כל השנה האחרונה עם כאלה צרות צרורות, ולפנינו אנחנו לא יודעים מה קורה, כמה צריכים להתחזק וכמה צריכים להשתפר. לכן כל אחד ואחת מאיתנו ייקח את השבת הזאת בתור מקפצה. לא צריך לחכות לאלול. מהקפצה לקפוץ מעכשיו למעלה, בפרט בעניינים שבין אדם לחברו. ולא להיות משוחדים מכל שום דבר. מה שאמת, אמת. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, יגאל אותנו גאולת עולם, אמן כן יהי רצון.